חייב לכתוב לך מרשם, אבל הפעם הוא יהיה מיוחד במינו. אמא אמרה בפליאה, מרשם מיוחד? למה אתה מתכוון? אמא וגילי, אתם יוצאים היום למסע מרתק, שבסופו גילי יהיה בריא וחזק, ענה הרופא. הרעיון של הספר, רצינו באמת ליצור איזושהי דמות, גיבור הספר, שהילד יוכל להתחבר אליה ולעבור יחד איתה איזשהו מסע מיוחד. גילי מגיע לדוקטור מירון, הרופא, ואומר לו שהוא לא מרגיש טוב. גם האמא באה איתו ואומרת שהוא חיוור וחלש ואין לו כוח כל כך להתאמן. דוקטור מירון מסתכל גם בבדיקות הדם שלו, מסתכל, בודק אותו, ובדרך כלל כולנו מצפים שהוא יבוא וייתן לו איזושהי תרופה שתעזור לו להתחזק. לעומת זאת בספר, מה שדוקטור מרון מוציא זה איזשהו מרשם מאוד מיוחד שהוא שולח אותם למסע בכמה תחנות מיוחדות, אם זה אצל הירקן, אם זה בקיבוץ, אם זה אצל סבתא בשולחן השבת, אם זה בחנות הפיצוחים, כל מיני מקומות שהילד עובר ביום יום ושם הוא צריך לגלות את התרופות. אני רופא? איזה כיף! קרא גילי בשמחה. המרשם שגילי קיבל מדוקטור מירון היה מאותר בתמונות ובציורים צבעוניים. אמא קרא בקול רם את הרשימה. מרשם כזה היא עוד לא ראתה. גילי הסתכל במרשם, בעיניים בוהקות, חטף את היד מידיה של אמא וצהל בקול רם, בואי נתחיל! זה נולד באקראי, באיזה סעודת שבת, כשרות באה עם הרעיון העצום הזה, שאני לא חשבתי עליו אף פעם, שכל, באמת, כל ירק ופרי שאתה חותך אותו, הצורה שמתקבלת היא הצורה של האיבר שלו הוא עוזר. הגזר הזה שחותכים אותו והוא דומה לעין והוא עוזר לעיניים. העגבנייה שחותכים אותה והיא דומה ללב והיא עוזרת גם ללב. או האגוז שאתה חותך אותו והוא דומה למוח במבנה שלו והוא באמת אכן עוזר למוח. וגם מצאנו משהו שילדים בדרך כלל לא כל כך מכירים ומתחברים, זה השווית. שווית הלבנה שבצורה שלה ממש ממש נראית כמו הכליה. ובאמת מחזקת את הכליה. אז ככה גילי הולך לסבתא שלו בארוחת שישי, וסבתא מביאה, מגישה את מרק השווית, היא לא יודעת על המסע שגילי עובר, ופתאום הוא מזהה את השווית בפנים, והוא מתלהב, והוא רואה שבאמת הוא מצא עוד איזושהי תרופה שדוקטור מירון שלח אותו. לעבוד עם הילדה זה תחושה באמת מעבר למשפחתיות ולמעבר מדור לדור, הקשר הבין דורי הזה, זה תחושה עילאית. כי אתה יושב ויוצאת חלציך ופתאום יוצאת יצירה משותפת. כל אחד מביא את הכיוון שלו, אני יותר את הכיוון הכתיבתי, ורות את כל המאגר של הידע וגם את המכניזם של הכתיבה עצמה. פשוט ישבנו על הסיפור פרק אחר פרק, ולראות פתאום את השמות של שנינו על ספר אחד, אין לזה יותר התרוממות רוח וגידול נפש. מה שהיה מיוחד זה שהפגישות היו בבית, הרבה פעמים כשהנכדים מסביב, ואז היינו מנסים את הספר לראות איך זה הולך, איך הילדים מגיבים, אם הם נהנים, אם הם מבינים את מה שאנחנו אומרים. אז הכל היה ככה מאוד בלייב, ועשינו שינויים מרגע לרגע, לפי באמת התגובות שלהם גם. עבדנו עם מאיירת מוכשרת ומקסימה בשם רותם טפלו. אנחנו ככה הסברנו לה בגדול את מה שאנחנו מחפשים, מה החזון, מה המטרה, ורצינו שכן הספר יהיה מאוד צבעוני ומאותר, ושילד יוכל לראות את הפירות והירקות פתאום באור יותר מיוחד ומושך. כל הסיפור בעצם מתחיל מגיל 12. אני באופן אישי עברתי תהליך ככה מאוד משמעותי. בגיל 12 ירדתי בסביבות ה-24 קילו, ומשם השתנו חיי. באמת לקחתי את כל העניין הזה בצורה נורא נורא רצינית. שיניתי את כל אורח החיים שלי. הלכתי באמת בהמשך ללמוד תזונה ונטורופתיה. וכמובן לעזור לילדים להימנע מהשמנה ולא ככה לעבור את
את המציאות הזאת שהיא לא פשוטה לילד, אם זה מבחינת הביטחון העצמי והדימוי העצמי של ילד שככה גדל בחברה היום, עם ילדים שאומרים את כל מה שהם חושבים. ובנוסף, היום שיש מחלות מבוגרים שמתחילות להיות כבר במחלות ילדים, אני רציתי שילד יישב בארוחת הערב ויגיד לאימא שלו, אימא, אני רוצה עגבניה, אני יודע שזה בריא לי. אני חושבת שילדים זה עם מאוד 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 חכם. ברגע שאתה נותן להם את הידע ואתה מתייחס להם בכבוד, וכבאמת אנשים קטנים ומבוגרים, הם יודעים לבד, הם מבינים לבד. אצל רות, העניין הזה זה שליחות. היא סחפה אותי גם לשליחות הזאת. שבאמת אפשר לגדל כאן דור שהוא הרבה יותר בריא, הוא פחות נטול מתחים ואוכל לא מזין, וכל החולאים של הדור האחרון שהם יוצרים את המעוותים האלה בבריאות שלנו. הקדשנו את הספר לאדם מאוד מיוחד בשם מאיר אולץ. לפני כמה שנים אבא בעצם הובחן עם בעיה בתפקוד הכלייתי. משם הוא הגיע לטיפולי דיאליזה מאוד מאוד קשים. כשבסופו של דבר אין כל כך איך להחזיר את הכליה, או בטיפולים, או שיש אנשים מדהימים בעולם שמחליטים לתרום איבר בצורה מופלאה, ובאמת בלי להכיר את הבן אדם שאליו הם תורמים, מאיר אולץ, באמת אנחנו קוראים לו המלאך שלנו במשפחה, החליט שהוא תורם כליה לאדם שהוא לא מכיר, דרך עמותה מיוחדת שנקראת מתנת חיים. קיבלנו אבא חדש שיכול לתפקד ולעבוד ולשבת ולכתוב ספר ולעשות הרבה הרבה דברים בזכותו. כמובן הדבר הכי טבעי וברור לשנינו זה היה להקדיש לו את הספר הזה. במטרה שבאמת אנשים לא יצטרכו להגיע לתרומת כליה ולסוכרת ולמחלות נוספות. והרבה בזכות אנשים כמו מאיר, באמת. אני רוצה לתת לנשיקה, אפשר? תודה רבה. Thank you.